פה נכנסנו לדירה חדשה, מיני פנטהאוז, מתחילים לרוץ על עבודה. כאן אנחנו רואים את העבודה כשהמטעמים והטריפים וכל השרשורי עומד במקום לפני תיקונים של שפכטל צבע לסגירה מלאה. ככה זה נראה לפני. וככה העבודה נראית בסוף, אחרי שהמערכת של המיני מרכזי גמורה. הכל יושב במקום כמו שצריך, אחרי צבע, אחרי שפכטל, ברמה הגבוהה ביותר שאפשר לתת.